בלב ירושלים, ערש הקיום היהודי, מתחוללת מזה שנים, הרחק מעין התקשורת והציבוריות החרדית, מהפכה של ממש. למעלה מ-30 שנה חלפו מאז החל הרב ישעיהו ובר במהפכת החינוך. דברים שמתקבלים על דעתו של כל מחנך והורה, היו בעבר בגדר חזון אחרית הימים. הרב ובר רכש לעצמו ניסיון עשיר בטיפול ובחינוך ילדים מכל הגילאים, והפך למומחה ראשון במעלה בכל הקשור לקשיי למידה. Contemplate and use this time to gather spiritual strength. אני מכיר את רב שיר ובר למעלה מ-20 שנה. פגשתי אותו כמורה צעיר, מאוד מסור, שאהב לשאול שאלות את בעלי מקצוע. הוא פנה אליי, ופונה אליי ואל אנשים רבים אחרים במשך השנים. והוא באמת החכים והתמסר ועשה הרבה דברים שאחרים חששו והיססו. קם יהודי לפני למעלה מ-30 שנה בירושלים, הרב ישעיהו ובר שליט"א, והקדיש את חייו לנושא הזה של לימוד תורה לילדים קשיי חינוך במגזר החרדי. הוא שליח הציבור של כולנו. הוא ממלא את התפקיד שכל אחד מאיתנו צריך היה ירושלים, מכון שעוסק גם בהכשרת מורים לילדים של חינוך מיוחד במגזר החרדי. חובתנו להושיטו יד, לפתוח את האוזן, לפתוח את הלב ולפתוח